אתה מתחיל לכתוב מסמך, לא מסתכל על המסך, נתקע לך הקפסלות, כתוב רק פשקרצח. איי איי איי, איי איי איי, איי איי איי, מה זה פשקרצח? איי איי איי, איי איי איי, איי, לשבור את המסך. למה למה, למה למה, למה למה, למה למה, למה בתמיכה? כולם זה לאוניד או ולדימיר, איזו מין תמיכה, מוציא מהחשמל ואז מחזיר, סגרו לי את המייל, הפכו אותי ללא זמין, הציעו לי לקנות גלולות להגדלת הפין, שילמתי הון על פסטרחה, אבל המחשב עובד כמוצב, אוי אוי אוי, הסרט נתקע ולא רואים מה נראה קושים. אשרינו, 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 שיש לנו קלין היסטורי כזה. אשרינו, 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 שיש לנו קלין היסטורי כזה.